עכשיו נלמד לפתור מערכת של משוואות ליניאריות עם MATLAB. המערכת שאני רוצה לפתור היא מערכת של שלוש משוואות שהן כתובות כאן, ליניאריות ב-X, Y, Z, הנעלמים שלי. הפעולה הראשונה שאני עושה זאת הגדרת מטריצת או מערך המקדמים, זה המקדמים שמופיעים כאן בצד שמאל של המשוואה. אני מגדיר את המערך, מערך דו-ממדי, כאשר זאת השורה הראשונה, אחר כך השורה השנייה והשורה השלישית, מה שמפריד בין השורות זה נקודות פסיק. אם מדפיסים את המערך, היו נראה ככה. 6 מינוס 4, 8 והלאה. המקדמים של המשוואה הזאת פה. את הצד הימני של, של מערכת המשוואות, אני מגדיר כווקטור עמודה, שוב עם נקודה פסיק. בין הרכיבים שלו, אם מדפיסים את הוקטור הזה, הוא נראה ככה. ובסוף אני פותר את המערכת על ידי שימוש במה שנקרא באנגלית ה-Left Division Operator, זה סלש, קו חילוק שהוא נטוי שמאלה. ואני יוצר בצורה כזאת וקטור, שאני קראתי לו Console Solution, שהוא פותר את המשוואה הזאת, זאת אומרת, הוקטור הזה מכיל את הרכיבים X, Y, Z, ואני יכול למשל עכשיו לגשת לאלמנט y, לפריטרון y, על ידי זה שאני כותב את הרכיב השני של הוקטור למשל. ככה אני יכול להמשיך ולהשתמש בפתרונות של המערכת הזאת.